שתסכים להחזיק את זה, או שאני אעמוד כל הזמן כאן. שב, שב, כאן. ובכן, אנחנו פותחים את שחזור ימי הקרבות שעברו עלינו מיום היציאה משטח הכינוס בחלוצה ועד הגעתנו לתעלה. מטרת השחזור כפולה. הרי זה היה יותר מתרגיל, ויותר מתרגיל אש דו צדדי. הועמדו במבחן תורת הלחימה, המתודות השונות שלנו, הועמדו במבחן הלוחמים, וחשוב לנו שמרב הלקחים שניתן להפיק לא יעובדו אלא ישמשו בסיס למחקר ולהפקת לקחים לדורות השריון הבאים. אבל לא פחות חשוב שאנחנו ננחיל לאלו שימשיכו את אותה רוח שפיימה בנו בשעת הקרבות, רוח שבאה לביטוי מצירוף סיפורי הקרב, האפיזודות השונות של לוחמים, של צוותים, של מפקדים ברגעי הכרעה, שאנחנו כולנו יודעים שבצירופם הם היו הגורם המכריע שנתנו את האפשרות להגיע לאן שהגענו, בזמן שהגענו, ולתוצאה המופלאה שכולנו עומדים משתאים עד היום של השמדת 157 טנקי אויב, כאשר ספגנו השמדת 5 טנקים שלנו בלבד על ידי אש האויב, דבר שאין לו אח ואין לו תקדים, וכל זאת לאורך 350 קילומטר שנעשו תוך קרב רצוף ללא הפסקה, לעתים קשה יותר, אבל כל אורך הדרך תחת אש או תצפית או אש ארטילרית או אש טנקים של אויב, או אש מנשק קל של אויב נס בסוף. אבל לאורך כל הדרך הזאת היינו בנתוני ובמציאות קרב מבלי שיכולנו לרגע להיות במצב של מתארגנים בעורף, ולמעשה מושג עורף נעלם מרגע שעברנו את קו הגבול. אני אבקש, לאחר שאני אציין על המפה את סדרת הקרבות לאורך הדרך הזאת, אנחנו מציינים מספר התקלויות שהפכו לקרבות, שהם מצוינים על ידי המקום, השעות שנמשך הקרב הזה ומספר הטנקים שהשמדנו. ואני אקרא לכאן כל פעם את מי שפיקד על הקרב, והוא יקרא את פיקודיו שניהלו את הקרב. כל אחד מתבקש לספר את סיפורו תוך כדי הדגשת עד כמה שאפשר ועד כמה שזיכרונו עומד לו הפרטים הטכניים, טווחים, סוגי תחמושת. ובכן, להזכיר, לאחר שבועיים של ציפייה ולא ציפייה חסרת מעש, אלא תוך תכנונים שונים, תוך הזזת הכוחות פעמיים, בתחילה לתפקידי בלימה, אחר כך לתוכניות מתקפה, הרי שאנחנו דילגנו 3 פעמים לבסוף מצאנו את עצמנו בשטח הכינוס באזור חלוצה, שיצאנו ממנו בחמישי לחודש בשעה 2 בלילה. עברנו את הגבול על כביש
רפיח, ניצן הרפיח, במקום שהוא חוצה את הגבול הבינלאומי, ועלין, עברנו אותו, ודיווחנו שחור, אם אתם זוכרים, בחמישי לחודש, בשעה 9:15, בבוקר. הקרב הראשון שלנו היה קרב עם החולות, עם הדרך הקשה, כאשר ההתקלות של ממש הראשונה הייתה עם אויב על פתח כ-4 קילומטר לפני הצטלבות וואדי חרדין עם הכביש שבין ביר לחפן ואבו הגלה, מה שנקרא בקוד שלנו אז אנקונה. זה היה הקרב הראשון, ניהל אותו גדוד 94 בפיקודו של ברעם. מכאן עברנו לקרב על המוצבים שמתחת לביר לחפן, ששולטים על הצומת, מה שנקרא משלט ברדיצ'ב. הקרב הזה התחלק לשניים, לקרב על כיבוש המקום וסילוק האויב ממנו, וחילופי אש עם ביר לחפן, וקרב החסימה מול שתי חטיבות שריון שעלו מול מג'בל לבני צפונה לתגבר את המערכים בצפון, ושבשעות לילה הגדוד אחר כל שעות הלחימה האלו נאלץ לעמוד נגדם, ועמד כפי שעמד, ובבוקר ניהל קרב שהביא להשמדת 20 ויותר, נשמע את זה אחר כך, טנקי אויב כאן, והעיקר לזה שאף אחד מהם לא עבר, והם נסוגו בג'בל לבני חזרה, כאשר חיל האוויר מטפל בהם לאורך ציר הנסיגה. לזה אנחנו קוראים הקרב של הצומת, שנמשך משעה 16:00 בחמישי לחודש בערך, עד סביבות 11 ומשהו, תתקנו אותי אחר כך, למחרת היום, כאשר יצאנו למרדף אחרי האויב. הוא הזמן שפה הלכה באותו זמן ההתקפה על ביר לחפן מאחור על ידי חטיבה 7. וראשוני הבורחים זינבו מאחורינו על אותו ציר. הקרב השלישי זה קרב התקלות שטיפה על המחנות בדרך לג'בל לבני. אינני זוכר מה שם המחנה הזה בדיוק. לא, לא. שדה התעופה לפני ג'בל לבני. שהיה בו אויב מסוים, ולמעשה הגדוד טיטא אותו באש, ונשמע אחר כך מה היה כאן. הקרב הרביעי הוא הקרב הגדול, הקרב החטיבתי, כאשר פרסנו והכנסתי את שני גדודי השריון להתקפה על מחנות ג'בל לבני. גדוד 94 יצר את המגע הראשון, תקף חזיתית, כאשר הכנסתי באגפו הימני את גדוד 125. הקרב נמשך כאן משישי לחודש בשעה 16:00, ולמעשה גם ההתארגנות בלילה שהייתה תחת הפגזה ארטילרית בלילה, אבל די מטרידה ודי מדאיגה, נמשך עד לשביעי לחודש שעה 5:30 בבוקר, שזה לא נגמר, אלא זה נגמר על ידי התנועה שלנו, הפקודה שלנו, לנוע קדימה. והקרב הזה יספרו עליו שני המגדים עם הממפאים שלהם, כל אחד על גזרתו. קרב הבוקר שהיה יציאה מתוך חניוני הארגנות של הלילה, היה בו מן האפיזודה הזאת
של ערבו אויב נס מג'בל לבני ממול חטיבה 520 שהתחיל להיכנס בן גדוד 94 ובן גדוד 125 והביא לידי כך ש-125 הפנה את נשקו אחורה וירה לאויב הזה והאש הזאת עברה על או על יד גדוד 125 ועד שנהיה אור ככה יותר ברור היה צורך להפריד בין הכוחות וגדוד 125 נשלח לטפל באויב שחסם את הדרך ל-125 מה שקראנו בחישה 41 גדוד 125 ביצע את משימתו ולמעשה השמיד ארטילריה זאת שהטרידה אותנו ביום הקודם והביא למיטוט המערך הזה לגמרי כך שהחטיבה 520 יכלה להמשיך בדרכה אחרי שנעצרה כאן ל-24 שעות בגלל קשיים בתדלוק לגדוד 125 גדוד 125 נעצר באזור הזה לפני יציר שיורד לביר חסנה וגדוד 94 המשיך לדהור ראשון והסיבה שהוא היה מתודלק יותר מאשר גדוד 125 הדרך הזאת שהייתה נקרא לה ללא קרב מלבד קצת פיתו אויבים שהיו על הדרך עברה לקרב הנוסף על ביר חסנה יתאר את הקרב הזה המגד ואנחנו שבאנו אחריו עם החפק לא עצרנו הרבה ומכאן המשכנו במה שקראנו ציר בדיחה קשה לקרוא לזה בדיחה למהלך הזה המשכנו סוג קרב חדש עד כאן באנו על אויב אמנם מופצץ מופגז אבל אויב מוצב בעמדותיו האויב האחרון שפגשנו בעמדות מתגונן יורה מתוך עמדות ומתוך תוכנית הגנה ארוכה מראש טובה פחות טובה יותר היה המקום האחרון ביר חסנה מי ביר חסנה? האויב העיקרי שלנו היה אויב שנמצא בנסיגה אויב גדול שתי הדיוויזיות שנמצאו בדרום הדיוויזיה שהייתה במישורי הקוריה והדיוויזיה שישבה על ציר נחל תמד קונטילה שקיבלו פקודת נסיגה לעבר התעלה והם היו ערוכים בשדרות לאורך עשרות קילומטרים שדרות מעורבות רכב רך, זחלמים וטנקים כאשר פניהם אל שני המעברים ביר תמדה ומעבר המיטלה ומאותו רגע שיצאנו מביר חסנה לא נפגשנו יותר במערך אויב אלא נפגשנו באויב בתנועה יתוקר והריצה שלנו הייתה על מנת לחסום ככל האפשר מהר ומוקדם יותר את דרך הבריחה והיציאה של שתי הדיוויזיות האלו דבר זה מסביר את הריצה ואת הפיצול לרחב שירשנו לעצמנו להשאיר גדוד 125 כל כך רחוק באזור הזה עד שהיא תודלק כאשר עם הגדוד השני כבר רצנו כאן מרחק שהוא מעבר ליכולת השליטה ומעבר ליכולת ההשפעה ההדדית וההסתייעות ההדדית דבר זה לקחנו סיכון זה כדי להיות דבקים במשימה בכל מחיר לעצור את האויב הנס דבר זה הביא לידי כך שכשניסינו לעצור את האויב בצומת מדה האויב תמרן לאגף במישורים האלו
ולא השגנו תוצאות רציניות. השמדנו חלק מהכלים שלו, אבל הוא אגף ועקף והמשיך לעבר מצרי המיתלה. הריצה למיתלה הייתה כאשר היינו כבר עם חצי שעה, שעה דלק, כאשר חלק מהטנקים כבר נעצרו ללא דלק. ואכן, רק נאמר זאת, שהגדוד הגיע כאשר שמונה, נדמה לי, טנקים גוררים, ונשמע את זה מיד פרטים, את השישה או השבעה הנותרים אל מצר המיתלה. וכאן התנהל הקרב מול הסדרות האלו שרצו לפרוט את עצמם.